זה היה בהתוודות י"ט כסלו תשמ"ו. הרב אלברג ניגש לרבי, יושב ראש אגודת הרבנים בארצות הברית. הרבי אומר לו, נמצא פה עורך של כפר חב"ד, הרב דב הלפרין, אתה צריך לתת לו איזה רעיון. הרבי תמיד, עיתון כפר חב"ד, היה אצלו משהו, דבר יוצא דופן. הרבי עודד מהיום הראשון את העיתון, הרבי שלח אנשים להתראיין בעיתון, או שמעו את זה גם בהתוועדות המרכזית של י"ט כסלו באחת השנים, שהרבי שולח את הרב אלברג להתראיין אצל הרב דב הלפרין, והוא הרבי מזכיר את השמות. מדי פעם שמעתי מהמזכירים, אם זה מרבי יומין או אם זה מרבי לייבל עליהם השלום, כמה שהעיתון חשוב, כמה שהעיתון עושה טוב לרבים. הרבי היה לוקח כל שבוע לרבנית את העיתון הביתה, מביא לה, מראה לה. מה שאני יכול להגיד, שהרבי קרא כל שבוע את העיתון. יום אחד, ביום חמישי אחד, כשהעיתון הגיע מאוחר, מיד הם מחפשים אותי, למה העיתון עוד לא נכנס לרבי, הרבי מחכה לזה, וכמה נחת רוח העיתון עשה לרבי. ולכן הרבי גם הוציא מכתב מיוחד לגילון ה-500. היו כאלה שהיה להם טענות על הקו כאילו שהעיתון יותר מדי קיצוני במלחמה שלו. יצא פתק מהרבי, הרבי כתב, העיתון עושה רושם גדול וטוב מאוד, ודווקא מפני זה יש קנאה גדולה מאוד. והרבי הורה לנו לא לשנות את השם, שהשם יישאר להיות כפר חב"ד. הרבי היה מגיע שבוע אחד את השיחה לכפר חב"ד בעברית, ושבוע אחד לארגמיינר ביידיש. ליד החדר של הרבי היה שם שומר, הוא היה מתקשר כשהרבי היה מוציא את השיחה מהגב, וגם כשהם מכניסים לרבי את השיחה, אז אני זכיתי כמה וכמה פעמים להיות השליח להביא את השיחה לרבי. הלכתי לקחת את השיחה ולהביא את זה, זה היה בחרדס קוידש, שזכיסי לאחויז את האורגינלי, הצו יד קוידש של הרבי. ומפעם לפעם, הרב התומי, רב דוד פלדמן, הרשה לי להסתכל פה ושם, ולראות את הצו יד קוידש. בן של מוני שפירא, הוא היה עם אבא שלו בכף אב. הרב פותח את המגירה והרב אומר, צילמתי לך קטע מעיתון כפר חב"ד, כשיהיה לך זמן תעיין בזה. בתשמ"ז, אני חושב שזה היה בל"ג בעומר, כשהרב יצא לפרייד, כולם ראו שהרב יוצא עם העיתון ביד לפרייד. ואתה יודע שעוד יומיים, החוברת הזאת שאתה עכשיו מכין, היא על שולחנו של הרבי. זה עצמו מכניס בך חרדת קודש ויראת קודש והתרגשות. אני זוכר, הרבי היה נכנס לסנסנט עם העיתון, מצולם כשהוא הולך עם העיתון, מי החדר לחדר. אז היינו קבוצה של חבר'ה, חיכינו לרבי שיוצא, ידענו שהרבי יוצא לכיוון הספרייה, והוא הולך כנראה לספרייה, הרבנית הייתה לא מגיעה, ראו ממש את הכפר חב"ד ברור, שהוא לוקח את זה ככה, החזיק את זה ביד, הלך עם זה ככה, יצא מהחדר ונכנס לכיוון הספרייה. כנראה שהוא הביא את זה לרבנית. והרבי היה קורא את העיתון כל שבוע, ומעיר את ההערות שלו, ואני, זאת אומרת, הייתי אחראי על הכתבות שהיו מגיעים מניו יורק והכל, זאת אומרת, הייתי גם מעורב להעביר את החומר מהרבי, או לרבי כשצריך. העיתון זכה לקבל הרבה הוראות, חלקם, אפילו חלקם הגדול, באופן שהיה אסור לנו אפילו להודיע שזה הוראה מהרבי. אז הרבי אמר שצריך לעשות מזה שטורם גדול בעניין בעיתון כפר חב"ד. יש לי חבר, אחד השלוחים החשובים בניו יורק, כשכבר חזרתי לארץ ועבדתי בעיתון פה, כשהוא היה בצח, שכל פעם היה משגע אותי, היה שולח לי איזושהי ידיעה או איזושהי כתבה, תכניס את זה לעיתון. באותה תקופה כבר ניהלתי את שיחת השבוע, הייתי מאוד מקושר לענף הפרסום בארץ והתקשורת, וכל פעם הייתי אומר לו, תגיד לי, מה יש לך אתה, עיתון כפר חב"ד? הכל בסדר, אבל בוא אני אכניס אותך לשיחת השבוע, או אני אכניס אותך לידיעות אחרונות, אני אכניס אותך למעריב. לא, אני רוצה רק כפר חב"ד. אני אומר, תגיד לי, מה עובר? יום אחד אומר לי, תשמע, הרבי רואה כל שבוע את העיתון. אני רוצה שהרבי יראה מה אני עושה. התקשר אליי יום אחד הרב קליין והעביר לי שיחה מהרב חדקוב. זה היה איזו מודעה שהתפרסמה בעיתון, ופתאום אני שומע את הרבי אומר לחדקוב, נמלאתי חיל ורעדה באותו שנייה, אבל אני שומע את הרבי אומר לחדקוב, תשאל אותו, אותי כאילו,
הרי זה העיתון הרשמי של חב"ד, אז מה יגידו אלה שטוענה הם מבקשים שמנצלים את המספר 770 לעשות כסף? המילים האלה שיצאו מפה קודשו של הרבי, זה הרי העיתון הרשמי של חב"ד. אז בוודאי שאני מברכים את עיתון כבר חב"ד שימשיך בפסתו, בפסח יד ובפסח סמיונת, ועד בקרוב ממש שבאמת יודיעו על התגלותו של מלך המשיח ומה אתם עושים, נראה את הרבי בעיני בוסו, אמן ואמן.